פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים וילך, היא הפרשה שמסיימת את שנת תשע"א בעזרת השם בסייעתא דשמיא. השנה פרשת ניצבים וילך מחוברות, כמו שכותב בעל הטורים בפתיחת פרשת וילך, מביא פסוק בספר דניאל. בספר דניאל יש פסוק: פת בג המלך. הם מדברים לגבי המאכלות האסורות שרצו להאכיל את דניאל, והוא ביקש להביא במקום זה זרעונים. עכשיו מופיע בפסוק: פת בג המלך. כותב בעל הטורים בדרך הרמז: כשראש השנה יוצא בבג, בבית וגימל, ואז מתחילים לומר המלך, אז פת, אז תפתת את שתי הפרשיות לשתיים. אז יש לך ניצבים לבד וויילך לבד. במקום שהוא לא יוצא בבג המלך, אלא יוצא בדלת ה', אז זה מחובר. ככה מביא בעל הטורים בדרך הרמז, לרמוז על העניין הזה של חיבור הפרשיות או הפרדתם. אנחנו בעזרת השם נדבר משהו בפרשת השבוע שקשור לראש השנה, ולאחר מכן נדבר על ראש השנה, בגלל שזה השיעור האחרון של עזרת השם נדבר לפני ראש השנה. והשיעור הבא שימסר כאן בבית הכנסת איצקוביץ' יהיה רק בערב שבס קוידש פרשס בראשיס, כי בערב יום כיפר אין שיעור ובערב סוכס גם אין שיעור, ורק בערב שבס קוידש בראשיס בשעה 12 יהיה שיעור. אז הם אלה, זה השיעור האחרון. יהיה עוד שיעור לפני יום כיפר, למי שרוצה לשמוע, זה יהיה בבית הכנסת הגדול ביום חמישי בערב. נדבר על יום כיפר, מי שמעוניין לשמוע יהיה שם שיעור, אבל בערב יום כיפר פה לא יהיה שיעור. יום חמישי בשעה 8:35, גם בעזרת השם. טוב, בכל אופן, זה היסוד שאנחנו רוצים לדבר עליו היום, קצת להרחיב בפרשת השבוע, מכאן לדבר על ענייני ראש השנה. ובדרך הרמז ראיתי בספר אמונת איתך, הוא כותב דבר יפה: בפרשת וילך ישנם 30 פסוקים, בפרשת ניצבים יש 40 פסוקים, ובפרשת האזינו יש 52 פסוקים. הוא אומר, שלושת הפרשיות האלה נקראים בין ראש השנה ליום הכיפורים וסוכות, אלה הימים האלה. אז הוא כותב: הצדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים בראש השונה, אבל 30 יום שמראש חודש אלול עד ראש השונה הם כבר חזרו בתשובה, להם מספיק 30 יום. אז הם רמוזים בפרשת וילך, שם יש 30 פסוקים. הבינונים תלויים ועומדים עד יום כיפר, הם צריכים 40 יום. אז הם נחתמים רק ביום כיפר, הבינונים תלויים ועומדים, רק ביום כיפר נחתמים. אז להם יש פרשת ניצובים, 40 פסוקים. ישנם כאלה שצריכים עד הושענא רבה, עד הרגע האחרון הם עדיין לא מתעורכים, עד הושענא רבה צריך 52 פסוקים. אז זה פרשת האזינו, נאמרה להם, כל אחד ואחד והפרשה שלו, רק בדרך הרמז, רעיון יפה שמביא בספר אמונת איתך. פרשת ניצבים פותחת בפסוק: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כותב הזוהר הקדוש שהפסוק הזה, שאמר אותו משה רבינו ביום פטירתו, כמו שכתוב בחז"ל, הוא רומז לענייני ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, כותב הזוהר, היום דהו ראש השנה. כולם ניצבים בראש השנה לדין לפני הקדוש ברוך הוא. מי? החל מראשי העדה, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, וקלה בטפכם ונשיכם, וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך ועד שואב ממך. כולם עוברים לדין בראש השנה. זה הפירוט שהתורה כותבת. כותב הזוהר כלל, דע לך, שבכל מקום שכתוב את המילה היום, דהי ראש השנה. כך כותב הזוהר, כלל מאוד מפורסם, הוא מביא לכך כמה וכמה ראיות. נזכיר רק כמה מהם, כי חלק נוגע לעניין שאנחנו רוצים לעסוק בו. המקור הראשון מופיע בספר איוב. בתחילת ספר איוב נאמר בפסוק: ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויהי היום דהו ראש השנה, כותב הזוהר, גם רש"י מביא את זה שם בספר איוב: ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. בני האלוקים שבאו להתייצב אלה המלאכים המסנגרים.
ויבוא גם השטן בתוכם, זה המלאך המקטרג. אז ממילא, כל מה שקרה עם איוב, שנפסק עליו, שיבוא עליו ניסיונות, הכל התחיל בראש השונה, שנאמר ויהי היום, ויבוא בני אלוקים להתייצב על השם. ויבוא גם השטן בתוכם, ויאמר השם אל השטן, מאין בא, מאיפה הוא בא, והוא אמר לו משוט הארץ, ומי יתהלך בה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שמת לבך אל עבדי איוב. כל התהליך של הניסיונות שאיוב עבר החל בראש השנה. מקור נוסף שמביא הזוהר הוא פסוק שמופיע, אנחנו אומרים את זה בפרשת ויירא, קוראים את זה בהפטרה, כאשר האישה השונמית הכינה לאלישע בביתה, הכינה לו כיסא ושולחן ומנורה ומיטה, שמה לו עליית גג. מופיע שם בפסוק ויהי היום ויבוא שמה ויסר אל העלייה וישקף שמה. ויהי היום דהו ראש השנה. בראש השנה זה היום שבו האישה השונמית עירכה את אלישע, ובאותו יום הוא הגיע להתארח בראש השנה בשונם. ואז בראש השנה שואל אותה אלישע, היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא? האם את רוצה שאני אייצג אותך לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה? והאישה אומרת לו, בשום פנים ואופן לא, אל תייצג אותי לבד, בתוך עמי אנוכי יושבת. רק בתוך כלל, בתוך העם, תייצג אותי, אל תזכיר אותי לבד לדין. כך אומרת לו האישה השונמית, למרות שזה פלא עצום, לכאורה נביא רוצה להזכיר אותך בראש השנה, מי מאיתנו לא היה מוכן שגדול הדור ייקח את הקביטל שלו ויזכיר אותו בראש השנה? כולם מבקשים, כשרוצים לעורר לאנשים להביא תרומות, אז אומרים להם, יזכירו אותך בראש השנה, לפני התקיעס, אחרי התקיעס, בשתשליך, לפני התשליך, אחרי התשליך, כל הזמן יזכירו אותך. אומרת האישה, לא רוצה שתזכיר אותי, אל תזכיר אותי לבד, לא רוצה, בתוך עמי אנוכי יושבת. והשאלה היא למה? אם הנביא אומר לה, תני לי את השם שלך, אני אזכיר אותך, והיא לא מוכנה, צריך להבין למה זה. המקור השלישי שמביא הזוהר, דברים שאנחנו נקרא אותם בעזרת השם בסייעתא דשמיא ביום א' דראש השנה בהפטרה, כאשר אלקנה מתארח בשילו בשלושה רגלים, הוא לקח על עצמו הרי להביא את כל עם ישראל, להעלות אותם למשכן שילו, וזה היה מפעל חיים שלו, והוא הצליח מאוד. חז"ל אומרים, בשנה הראשונה הוא הילך 5 נפשות, אחרי זה 10. הוא קיבל על עצמו להעלות בשלושה רגלים למשכן שלו, ומלבד זה הוא קיבל על עצמו בנדבה, כך כתוב בתנא ואליהו, לעלות פעם נוספת בנדבה, חוץ משלושה רגלים של יראה כל זכוכה, הוא קיבל עצמו פעם נוספת, וזה ראש השנה. בראש השנה הוא עלה פעם נוספת, וזה מה שנקרא בספר שמואל בהתחלה, זה ההפטרה שקוראים אותה ביום א' בראש השנה, ויהי היום ויזבח אלקנה, ונתן לפנינה אשתו ולכל בני ובנותי המנות, ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, כי את חנה אהב, והשם סגר החמה. אז ויהי היום, הכוונה לראש השנה, כל מה שחנה נפקדה, זה היה בראש השנה. כך כתוב בדברי המפרשים. ואנחנו גם לומדים הרבה מהעניינים של ראש השנה מחנה בכמה וכמה נושאים. הגמרא מסכת ברכות לומדת שיש 9 אזכרות בתפילת המוסף. בתפילת מוסף של ראש השנה יש 9 אזכרות, לומדים את זה 9 ברכות, כיוון שלומדים את זה מ9 אזכרות שהזכירה חנה בתפילתה. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק הפסוק שהראשון שמופיע בפרשה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. והפסוק הזה שמדבר על ראש השנה פותח בלשון רבים, עובר ליחיד, ומשם אחרי שהוא עובר מרבים, ליחיד, הוא שוב חוזר לרבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אז כתוב בראש השנה שניצבים כולכם. אז למה התורה אחרי זה באה ופורטת זה ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם? היא פורטת את זה לפרטים ושוב חוזרת לכלל, כל איש ישראל, ושוב עוברת לפרט, תפכם, נשכם, וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. פותחת באתם ניצבים היום כולכם, מדברת על הכלל, עוברת אחרי זה ליחידים, מתחילה במנהיגי ישראל, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, עוברים לפרט, אחרי זה שוב חוזרים לכלל, כל איש ישראל, עוברים משם חזרה לפרט, תפכם, נשכם. והשאלה שנשאלת, מה הסדר? אז או שהתורה תגיד לפרטים, תגיד רבקתים, אתם ניצבים היום כולכם בראש השנה, מי? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, טפכם, נשיכם, כולם יעמדו לדין, בלי לפרט כל ישראל, או שתכתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, כל איש ישראל, ואז נבין שכולם עוברים לדין. מה התורה רצתה בחלוקה הזאת של היחידים, ואחרי זה רבים, מה היא רצתה, מה המשמעות שמונח במסר שכותב הזוהר הקדוש, שהפסוק הזה מדבר על ראש השנה? כדי להבין את יסודם של דברים, בואו נראה דברים נפלאים שכותב הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו בחלק ב' במאמרי ראש השנה.
ונראה כאן יסוד נפלא בעבודת ראש השנה ובשני הדינים שישנם בשני ימי ראש השנה. הגמרא במשנה במסכת ראש השנה בדף צ"ז אומרת המשנה בארבעה פרקים העולם נידון. אני קצת משנה מסדר המשנה, את ראש השנה אני אגיד בסוף. אומרת הגמרא בפסח נידונים על התבואה, בעצרת נידונים על פירות האילן, בחג הסוכות נידונים על המים, וכאן אנחנו מכניסים את ראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. שואלת הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח, מה פירוש הדבר שכולם עוברים לפניו כבני מירון? מה זה המושג בני מירון? מביאה הגמרא שלושה פירושים מה זה בני מירון. פירוש ראשון אומרת הגמרא כבני אמרנה, כמו כבשים שעוברים להתעשר אחד אחד, זה פירוש הדבר כבני מירון. פירוש שני אומרת הגמרא כבני מירון, פירוש הדבר כמעלות בית חורון, היה מעבר צר עם תהום פעורה משני צדדים שרק אחד יכל לעבור. פירוש שלישי אומרת הגמרא כבני מירון, אומרת הגמרא כמו חילותיו של דוד המלך. אלה שלושת הפירושים שהגמרא מביאה, כבני אמרנה כמו כבשים, התירוץ השני כמו מעלות בית חורון או כמו חילות בית דוד. אמר רבא בר בחנה, וכולם נזכרים בסקירה אחת, חוץ מזה שעוברים אחד אחד, יש דבר נוסף בדין הזה, יש דבר שנקרא נזכרים בסקירה אחת. והשאלה היא מה פירוש הדבר נזכרים בסקירה אחת? מה זה הסקירה הזאת? מה זה הסקירה הזאת שכותב רבא בר בחנה מעבר לזה שמופיע שם ביחידים? מה זה הסקירה הזאת שנזכרים בסקירה אחת? בא הרב דסלר ומביא את דבריו של הארי הקדוש. הארי הקדוש כותב הארי הקדוש כותב שישנם שני ימי ראש השנה, ביום הראשון זה דין הקשיה וביום השני זה דין הרפיה. השאלה שנשאלת מה פירוש הדבר דין הקשיה ודין הרפיה, מה המשמעות של זה? דין הקשיה, אם היו אומרים יום דין אחד הוא דין ויום השני הוא רחמים, אני מבין, אבל לא כתוב יום אחד דין יום אחד רחמים, כתוב דין הקשיה ודין הרפיה. כך כותב הארי הקדוש, כנראה מקור הדברים בזוהר. והשאלה שנשאלת היא למה, מה זה הדין הזה דין הקשיה ומה פירוש הדבר דין הרפיה? בא הרב דסלר בספרו ומסביר ביאור נפלא מה זה דין הקשיה ודין הרפיה. ביום א' בראש השנה נידונים בני האדם כבודדים, כיחידים. כולם, כל אחד עובר עם המאזניים שלו, ורק הקדוש ברוך הוא שיודע לשקול במאזניים שלו כל מצווה, לחשב אותה, כל מצווה לחשב אותה בצער שהאדם עבר, בצער שעלה לו לקיים את המצווה, כמה ניסיונות היה לו בקיומה, בעשיית העבירה, הכל בא לדין בראש השנה, ורק הקדוש ברוך הוא במשקל שלו הוא יכול לשקול כמה האדם התאמץ, כמה קשיים היו לו. ולכן במאזניים של הקדוש ברוך הוא נידונים בני האדם. זה פירוש הדבר נזכרים אחד אחד, זה פירוש הדבר כבני אמרנה, זה פירוש הדבר כמעלות בית חורון, עוברים אחד אחד. כותב הרב דסלר בביאור דברי הארי, זה פירוש הדבר דין הקשיה, כי בדין הקשיה מחשבים את המצוות ואת העבירות במשקל. אם יש לו 1,000 מצוות ו-994 עבירות, אז לכאורה הקו של המצוות הכריע. כותב הרמב״ם בפירוש המשנייס, אין קיזוזים. לא פירוש דבר שאתה לוקח 1,000 מצוות, עושה מינוס 994 עבירות, נשאר לך 6 מצוות, ואתה נשאר עם 6 מצוות על כף המאזניים. העבירות הן עבירות, תצטרך לקבל עליהן עונש. המצוות הן מצוות, תקבל עליהן שכר. בראש השנה הקדוש ברוך הוא קובע לפי המצוות והעבירות של האדם מה יהיה איתו בשנה הקרובה, האם יצמצמו לו את הכוחות, ייתנו לו תוספת של סיוע. הכל נקבע בראש השנה על בסיס המעשים שלו בשנה שעברה. ביום השני של ראש השנה יש יום דין נוסף, ויום הדין הנוסף הוא יום דין שנקרא דין הרפיה. בדין הרפיה מודדים את הבודד בתוך כלל ישראל, כמה כלל ישראל נצרך לבודד, כמה כלל ישראל צריך את אותו בן אדם. זאת אומרת שיכול להיות שבן אדם נקבע עליו באלף דראש השנה עונש מיתה רחמנא ליצלן, נקבע עליו עונש של ייסורים רחמנא ליצלן, אבל ביום השני של ראש השנה שוב מחזירים אותו לדין. כאן הוא נזכרים בסקירה אחת. מה מרוויחים בסקירה אחת? בסקירה אחת בודקים את האדם ביחס אל הכלל. נגיד אם ישנו בן אדם שהוא גבאי בית כנסת,
הוא גר באיזה מושב, ושם הוא האחראי להעיר את האנשים לתפילה ולסליחות, והוא הבעל קורא, והוא הבעל מנגן, והוא הבעל מקרי, הוא הכל. הכל, כל ענייני הדת על כתפיו. יודעים בשמיים שאם הוא יעזוב את המקום, בני המקום לא יעשו שום דבר. יבואו, יתכנסו, כן יבואו, לא יבואו, זה לא מעניין אף אחד. יוצא שכל ענייני היידישקייט במקום הזה על הכתפיים שלו. אם הוא ילך משם, אז כל ענייני היידישקייט יהיה להם בעיה רוחנית. אז גם אם האדם עצמו נקבע עליו כעונש פרטי, יש לו עונש? למרות שיש לו עונש, אומרים חז"ל, הוא חוזר ביום השני בנזכרים בסקירו אחת, ושם הוא יוצא זכאי בדין. למרות שהדין ממשיך להיות דין חייב, אבל יש השיה של ביצוע גזר הדין. הגזר הדין לא בא לידי ביצוע, למה? כי כלל ישראל צריכים אותו. והיות וכלל ישראל צריכים אותו, אז הם אלה ממתינים עם ההשיה של גזר הדין של דין הקשיה. ויש אמרה כזאת שאומרת שאם המלך צריך מישהו, אז הוא מוריד אותו גם מחבל התלייה. אם כלל ישראל צריכים מישהו, אז הקדוש ברוך הוא משאיר אותו גם אם נגזר עליו. רחמון לליצן, גזרה קשה, משהים את גזר הדין, והדין הוא יוצא זכאי בדין, בדין הרפיה. כך מבארים רבותינו. על פי זה, מבארים רבותינו מה שכתוב בחז"ל. חז"ל אומרים לנו, כולם אומרים כבני אמרנה, אחד-אחד. כבני מירון, כמעלות בית חורון, אבל חוץ מזה נזכרים בסקירו אחס. אומרת האישה השונמית לאלישע, אתה רוצה להזכיר אותי? על מה אתה רוצה להזכיר אותי? בתור אישה בודדת? אישה בודדת זה דין הקשיה. בדין הקשיה אני פוחדת, כי יתימו את המשקל על כף המוזניים, מי יודע אם אני עוברת או לא? מה אני בקשת ממך? בתוך עמי אנוכי יושבת. אם אתה רוצה להזכיר אותי, תזכיר אותי בכלל. בדין של הכלל, שם יש לי סיכוי לצאת בדין. אומרת האישה השולמית, לבד זה סכנה גדולה להזכיר אותי. אבל בתוך כלל ישראל, אם אתה מכניס אותי בתוך הכלל, בכלל יש סיכוי טוב שאני אצא בדין. עד כאן הדברים שכותב הרב דסלר, ואם ככה יש לנו ביאור נפלא לנושא נוסף שכותב אותו רב חסקי לוינשטיין. כתוב בירושלמי בראש השונה, על ההלוך הזה נפסד בטור, שאנחנו לא כמו אומות העולם. אומות העולם, לפני שיש להם משפט, לובשים שחורים ומתעטפים שחורים, מגדלים זקניהם, הם לא מתגלחים, הם מגדלים ציפורניהם, הם רוצים להראות לשופט שהם בדיכאון. אז הם אלה, הם עושים כל מיני פרצופים ושיטות להוכיח שהם נמצאים במראה שחורה. אבל אנחנו לא ככה, אומר השולחן ערוך, כותב המדרש. למה אנחנו לא ככה? אנחנו רוחצים ומסתפרים ומגלחים ולובשים בגדים חדשים. למה? כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס. כך כתוב במדרש בירושלמי, והטור מביא את זה להלכה. שואל רב חסקי לוינשטיין, הוא מביא בשם הסבא מכלם, אומר, במה אתה כל כך בטוח? במה אתה בטוח? אנחנו בטוחים שיעשה לנו נס. כמה אנשים שלבשו שנה שעברה בגדים לבנים והתגלחו והסתפרו, והם לא נעשה להם הנס והלכו לבית עולמם בשנה הזו, אז מה הביטחון הגדול שאתה אומר, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא יעשה לי נס? אמר הסבא מכלם, אנחנו לובשים לבנים ומתעטפים לבנים ולובשים בגדים חדשים ומסתפרים, זה לא בגלל שהיחיד יעשה לו נס. בתור יחיד, אף אחד לא אומר שיצאת זכאי בדין. אנחנו בטוחים שיעשה לנו נס. ככלל ישראל, כלל ישראל מוגנים. ההגנה שישנה זה לבתוך עמי אנוכי יושבת. כלל ישראל מוגן. אם ככה נוכל להבין מה עשה הסבא מכלם בראש חודש אלול. בראש חודש אלול היה הסבא מכלם תולה על הדלת של הישיבה בכלם, מה שנקרא תלמוד תורה דכלם, הוא היה כותב מכתב. דעו לכם שחודש אלול כמוהו כאדם שנכנס למדבר ששורץ בחיות טורפות. הדרך היחידה לעבור את החודש אלול בשלום זה רק אם מצטרפים לשיירה. בשיירה הציבור מוגן. כשיוצאים בשיירה אחת, שם הציבור מוגן. אמר הסבא מכלם, הדרך לעבוד בראש השנה, לעבור את יום הדין, הוא רק להיכנס לדבר שנקרא להצטרף, לדבר שנקרא כוח הציבור. מי שמצטרף לכוח הציבור, בכוח הציבור הוא מוגן. מה פירוש הדבר בכוח הציבור? כותב הסבא מכלם, שכל אדם ייקח על עצמו לפני ראש השנה דברים שנועדו לזכות את הציבור. אדם פותח גמח שהציבור צריכים אותו, אדם לוקח תפקיד שהציבור צריך אותו. כל מה שהאדם לוקח לצורך הציבור זה לתועלת הכלל. אדם שמחשיב את עצמו בציבור ונעשה חלק מהציבור, כציבור הוא מובטח. זה מה שכתוב כאן. הציבור ככללותו יש לו הבטחה.
אומרת האישה השונמית, בתוך עמי אנוכי יושבת, בציבור יש לי יותר סיכוי לזכות. עם אלה פני הדברים, נוכל להבין את מה שכתוב כאן. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כולנו מתייצבים לדין בראש השנה. אבל יש חלוקה, כי ישנם שני דינים. יש ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. זה הדין של היחידים. אחרי זה לוקחים את היחידים ודנים אותם בכל איש ישראל. ישנם שני דינים שדנים אנשים. דנים אותם קודם כל כיחידים, אחרי זה לוקחים את היחידים ודנים אותם בכלל. אז יש דין אחד שהוא דין הקש, ששם דנים יחידים, אחרי זה יש דין הרפיה, ששם דנים את הכלל. אומר הקדוש ברוך הוא, כאומר משה רבינו, וכך מבאר הזוהר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם בראש השונה. ישנו דין שכולם ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא בראש שונה. רק מה נעשה בדין הזה? יש ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. זה הדין שקודם כל מנהיגי ישראל עוברים, אחרי זה יש טפחה, ואחרי זה יש את הנשים והילדים, ואחרי זה שגרך אשר בקרב מחניך. אבל יש דין נוסף, אחרי זה לוקחים את כולם בחזרה ודנים אותם ככל איש ישראל, איך הם נכנסים לתוך החשבון של הכלל. עם אלה פני הדברים, נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא להבין יסוד נוסף. רש"י בהמשך הפרשה שואל, למה נסמכה פרשת ניצבים לפרשת כי תבוא? כותב שם רש"י, בשם התנחומה, לפי ששמעו ישראל מאה קללות חסר שתיים, חוץ ממתת שבתורת כהנים, הוריקו פניהם, נעשו חברים. אמרו, מי יוכל לעמוד באלה? מי יעמוד בזה? התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הרבה הכעסתם למקום ולא עשה עמכם כליה, וראיתם קיימים לפניו. עם ישראל, הוא ראה אותם שכולם נבהלו, אחרי שהם נבהלו אמר, רבותיי, להירגע, לא קרה כלום. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הרבה יחסתם לפני המקום ולא עשה עמכם כליה. בא קליוקור במקום, אומר, אני לא מבין מה הולך כאן. משה רבינו מפחיד אותם, וכשהם נבהלים הוא אומר, רבותיי, לא להיבהל, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכל בסדר. הבהיל אותם, ואחרי שהבהיל אותם אמר, לא, רק רציתי לבדוק אם זה עובד. אם זה עובד, אז זה בסדר גמור. בשביל מה הבהלת אותם? אם המטרה הייתה להפחיד אותם, נבהלו, זה בסדר גמור, עשית את מה שאתה רוצה. אבל משה רבינו אומר להם, נבהלתם? אל תיבהלו, אתם ניצבים היום כולכם בפני השם אלוקיכם, לא קרה כלום. כל המפרשים מנסים להבין מה הולך כאן, והקליוקור יש לו מהלך משלו, לא ניגש עכשיו לבאר את הדברים בדרכו של הקליוקור. בואו נראה רעיון נפלא שראיתי בספר ביקור מוישה בשם הרב קמינצקי. יש לנו כאן מרגלית נפלאה. האור החיים הקדוש בפרשס כיסובוי שואל האור החיים, למה פרשת כי תבוא מאה קללות חסר שתיים, שאמר אותה משה רבינו, אף מילה אחת של נחמה, רק קללות, שום פסוק של נחמה. זה נגמר ממש בפסוק מזעזע, וישיבחר השם אלוקיך מצרים באוניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרשם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. כותב רש"י, למה מאין קונה? כי יהרגו אותך. זה סיום הקללות. שלום החיים הקדוש, בוא תראה פרשת וחוקו יסק, שהקדוש ברוך הוא משמיע קללות אם לא ישמעו את התורה. אז מה כותב הקדוש ברוך הוא בסיום? הוא גומר את הקללות. איך זה נגמר? ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, להפר בריתי איתם, מבטיח הקדוש ברוך הוא, גם תהיו בגלות, אני לא יעזוב אתכם. מבטיח הקדוש ברוך הוא, גם אם נהיה בגלות, והקדוש ברוך הוא יעניש אותנו. וזכרתי את בריתי יעקב, ובריתי יצחק, ובריתי אברהם אזכור, וארץ אזכור. יש הבטחות, יש מילות עידוד בסוף. משה רבינו גומר 98 קללות, אף מילה של עידוד. מההתחלה, קללות, נגמר ואין קונה, אף אחד לא ירצה אתכם. שאלה נוספת של האור החיים הקדוש, למה בפרשת כיסובוי כל הקללות ביחיד, ובפרשת בחוקו ישי הקללות ברבים? כאן בפרשת בכיסובוי מופיע רב סעקול שלוש סוכים ברבים, והשלושתם מסביר האור החיים הקדוש מדוע הם ברבים. מה יש, מה מונח כאן, שפרשת בחוקו ישי זה ביוחיד, ברבים ופה זה ביוחיד? אומר האור החיים דובור נוירו, הפרשת בחוקו ישי, כשהקדוש ברוך הוא אמר קללות לעם ישראל, הוא דיבר לכלל ישראל. כלל ישראל, הכלל בכללותו, יש שם 49 קללות. כאן מוישה רבינו מדבר 100 חוסר 2, זה קללות ליחידים. היחידים, אומר האור החיים הקדוש, יחיד שחטא, אין לו הבטחה שמישהו יגאל אותו. הציבור, שחלק מהציבור חטאו, החלק השני יכול להגן על חלק מהציבור.
כלל ישראל מוגן. הקדוש ברוך הוא שמקלל 49 כללות, אז 49 כללות האלה בסוף יש דברי נחמה, כי כלל ישראל בטוח שהוא מוגן. אבל פרשת כי סובו היא שמדבר ביחידים, היחידים אין להם הגנה, הם לא יכולים להיות סמוכים ובטוחים שלא יקרה להם כלום, ולכן שם אין דברי נחמה. אם ככה אומר הספר ביקורי מוישה ביור נפלא, אמר מוישה, הוא ראה שהוריקו פניהם, אמרו לו, איך יכול להיות 98 כללות שלך, 49 של הקדוש ברוך הוא, 147 כללות, מי יכול לעמוד באלה? אמר להם משה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הרבה יכעסתם לפני המקום ולא עשה עמכם כליה. מה כתוב כאן? הוא אמר יסוד אחד, דעו לכם, ביוחיד אין תקנה, ליוחיד אין תקנה, ולכן אם אתם רוצים לדעת איך אפשר להינצל, להינצל אפשר רק בדרך אחת. מה הדרך להינצל? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אם כולם ביחד מתייצבים לדין, אם כלל ישראל מאוחדים בביחד, יש אפשרות להינצל. לכן כיוון שהוא ראה שהוריקו פניהם, עצם הורקת פניהם, הוא אמר להם, הוריקו פניכם, ליוחיד אני לא יכול לעודד אותו, אבל אם אתם רוצים לדעת איך להינצל, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אם כולם תתאחדו ביחיד או אחת כיחידה, אתם יכול להיות מוגנים. הרבה יכעסתם לפני המקום, כשזה היה רבים ויכעסתם לפני המקום לא עשה עמכם כליה, אבל ביוחיד, ליוחיד אין הבטחה שלא יעשה עמכם כליה. על פי זה נבין מה שהמדרש מתחיל כאן בפרשת השבוע, משל לאגודה של קנים. אומר המדרש, אגודה של קנים שמחוברים, יבוא אחד ינסה לשבור את האגודה של קנים, לא יצליח, אבל אם יוציא אחד אחד מהחבילה, אפילו ילד קטן יכול לשבור, כי קנים כל זמן שאחד בודד קל לשבור אותו, אבל כשמאוחדים לאתם ניצובים היום כולכם, כשמחוברים כולם ליחידה אחת ברבים, יש אפשרות להינצל. אלה הדברים של פרשת השבוע, פרשת ניצובים, והקשר לראש השונה. ועכשיו אנחנו רוצים בעזר השם קצת לעמוד על ענייני ראש השנה, בעזר השם ובסייעתא דשמיא, על נקודה אחת שממנה נרחיב בעזרת השם. ידוע לכולם שיש בליל ראש השנה נוהגים לאכול כל מיני מאכלים מיוחדים, כל עידה ומנהגיה, כל עידה ומטעמיה. בן פורת יוסף, משנה לשנה אני שומע מנהגים חדשים, וממש דבר נפלא. אני מסתובב בארץ ואני אומר דברים, אני שומע אחד אומר, אנחנו עושים ככה, עושים ככה, זה פשוט דברים נפלאים. מה שכתוב בגמורה, מדינה דה גמורה, מה שכתוב בפורש, בגמורה בקריסס, בגמורה ביוריאס, אומרת הגמורה, אויוי בסימן המילטה, לכן נוהגים לאכול רוביה, סילקה וקרטי. זה מה שכתוב בגמורה, זה מדינה דה גמורה, זה אנחנו מכירים. ואם זה מה שכתוב, כל עדה יש לה את האמירה הזאת, כל אחד נוהג מה שהוא רוצה, אוכל מה שהוא רוצה, ואומר על כל דבר מהדברים את מה שאומרים, את העיר רצון. יש תוספת לזה שמופיעה במשנה ברורה, ומופיעה בעוד, במטה אפרים, מופיעה במהריל, כל מיני דעות, כל מיני מנהגים, כל עדה והמנהגים שלה. נוהגים לאכול תפוח בדבש, ואומרים עיר רצון. יש כאלה שנוהגים להדביל את החלה בדבש, יש את זה גם מקור, והיחילהו מחלב חיטה ומצור דבש אשביעך, זה הפסוק שאומרים אותו בראש השונה בשיר של יום של קהילות אשכנז. ויש כאלה שנוהגים לאכול ראש של כבש, יש כאלה שנוהגים לאכול ראש של עגל, ואומרים עיר רצון שנהיה לראש ולא לזנב. יש כאלה אומרים שכל האכילה של הראש של כבש כדי לעורר את הקדס יצחוק. יש כאלה שאוכלים רק ראש של דג ואוכלים עיר רצון. יש כאלה שאומרים את הדג עצמו ואומרים ירפו ודרבו כדגים. האשכנזים נוהגים לאכול גזר ואומרים תגזור עלינו גזרות טובות. ויש כאלה שנוהגים לאכול רימונים, שירבו זכויותינו כרימון. כל מיני דעות. בן פורת יוסף, אם כל אחד ינקיים את כל מה שנוהגים בכל העדות, כנראה הוא לא אוכל שום דבר חוץ מהסימנים האלה. טוב, למה אני אומר לכם? כי לפני כמה שנים פגשתי איזה אברך רץ לקנות אננס בערב ראש השנה. שאלתי אותו, מה יש באננס? אז הוא אמר שזה המנהג אצלהם לאכול אננס. מה אתם אומרים שאתם אוכלים אננס? הם אומרים, יהי רצון שניסי ניסים יעשו לנו. מה זה ניסי? איך מגיע מאננס ניסי ניסים? אז אמר, פשוט מאוד, יש באננס, יש שני נונים. יש בגמרא כתוב שמי שרואה נון בחלום יעשו לו ניסים, הוא רואה נחמן אז ניסי ניסים יעשו לו, יש שם שני נונים.
אם כן רואה יונתן, כל מיני דברים שמופיע שם, בנימין, יש לו שני נונים, יוחנן, אז הם אלה שני נונים, ניסי ניסים יעשו לו. אז היות ובאננס יש שני נונים, אז אומרים, אוכלים את האננס, ומרצון שניסי ניסים יעשו לנו, ככה הוא אמר לי. ברוך השם, עוד מנהג טוב, מה? או, אז זה מה ששאלתי אותו, למה אתה צריך לקנות אננס ב-50 שקל, תקנה בננה, גם שם יש שני נונים. טוב, הוא אמר, לא חשבתי על זה. בקיצור, השבוע אני אומר שיעור באחד המקומות בארץ, ודיברתי על מנהגי ישראל בראש השנה, זה המטרת השיעור. מנהגי ישראל, מה מונהג בכל מנהג, שיעור. אז שאמרתי את זה שהוא אוכל, ושאמרתי למה לא אוכלים בננה, אז קם אחד אומר לי, אנחנו אוכלים בננה. מה אתם אומרים שאתם אוכלים בננה? היא רצון ששנה זאת תהיה בוננה. בוננה? מה זה בוננה בצרפתית? שנה טובה. בקיצור, רבותיי, אין דבר שאין לו מקור. זהו. אז עכשיו אני יודע שגם אוכלים בננה. מקום אחר שמעתי אוכלים ריאה של בהמה, ואומרים, היא רצון ששנה זאת תהיה קלה כריאה. כך כתוב, מי שאמר לי שכתוב בבן איש חי, כן, כך כתוב, נוהגים, לא, אחד מאחוריך, לא. כל אופן, הוא מאשר, כן, אני כל אחד, כל עדה, אני פשוט שומע מנהגים, ברוך השם, כל עדה והמנהגים שלה. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול, כל אחד שאוכל את הדברים האלה שואל את עצמו, תגיד, זה באמת עוזר? אתה תאכל גזר, יהיה גזרות טובות, אתה חושב, אם תאכל גזר, אז למה לא תתחיל כבר מאלול? תדחוף גזר. אם אתה חושב שתאכל רימונים, זה יעשה לך זכויות, אז תאכל ארגז רימונים מראש חודש. תדחוף זכויות. מה זה האכילה הזאת? מה מונח בזה? השאלה עוד יותר קשה. אוכלים ראש של דג. היא רצון שנהיה לראש ולא לזנב. הוא כבר 30 שנה אוכל את זה בליל ראש השונה. הוא אומר שנהיה לראש, ובינתיים הוא הזנב בבית. אז מה אתה אומר בין יהיה לראש ולא לזנב? אז מישהו אומר לי, כשאומרים את זה על עגל זה נראה אחרת. אז בבית גם משתנה המצב. טוב, בכל אופן, כל עדה והמנהגים שלה, ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, מה שורש הדברים, ותכף אנחנו נראה שהדברים בכלל לא כפשוטם. כל המנהגים האלה שורש גבוה מאוד, והוא נועד לעורר אותנו לתשובה בליל ראש השונה. תכף נראה את הדברים, ונבין מה הולך כאן בראש השונה, כפי שכותב השלה הקדוש. אני רוצה להתחיל בכלל ממקור אחר לגמרי, והמקור מופיע בגמרא במסכת ראש השנה בדף י'. נתחיל לדבר על ראש השונה, ובסיום בעזרת השם נגיע לבאר את עניין הסימנים של ליל ראש השונה. הגמרא במסכת ראש השונה בדף י' אומרת כך: בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל, בראש השנה נפקדה חנה. מה פירוש הדבר בגמרא? זה גם תימה, כיוון שכולם נפקדים בראש השנה. כך אנחנו אומרים, כולם נפקדים, מי לא נפקד כהיום הזה, כמה יעברון וכמה יבראון. מה פירוש הדבר נפקדים? אז יש בזה כמה ביורים. אחד הביורים שאומרים, אלה השלושה לא היה להם בית מטרים, לא היה להם בכלל רחם, ובשלושה אלה נוסד מהלך חדש של יצירת רחם בראש השונה. כך ראיתי חלק שמבארים. יש עוד כמה ביורים, מה? תכף, קודם כל נראה מה כתוב בגמרא, שלב אחרי שלב. למה חז"ל מגלים לנו ששלושה אלה נפקדו בראש השנה? כותב החסם סופר בדרשות שראש השנה הוא זמן מסוגל לפקידת עקרות. שידע האדם, אם הוא יודע שיש משפחה שעדיין לא זכתה להיפקד, לא צריך להגיד להם את הסגולה הזאת, כולם יודעים את זה, אבל מי שיודע על מישהו שאין לו ילדים, אתה לא צריך להגיד לו, תשמע, בראש השנה כדאי שתקבל עליה למפטיר ותקרא את ההפטרה של חנה, זה סגולה. עדיף שהאדם עצמו יתפלל על השני בלי שהוא ידע את מי שהוא מתפלל עליו. לא צריכים להודיע לו, אני מתפלל עליך שתיפקד. אם אתה יודע שמישהו לא נפקד, אז תתפלל עליו בראש השונה, קח ספר תהילים, תגיד כמה פרקי תהילים, זה יום המסוגל לפקידה, אז תתפלל עליו, זה וזה עדיין לא נפקד. אז אם חז"ל אומרים לנו ששרה נפקדה ורחל נפקדה וחנה נפקדה, בעצם חז"ל רוצים לבאר לנו למה קוראים את הפרשיות שלהם בראש השנה. בראש השנה, ביום א' של ראש השנה, אנחנו מתחילים לקרוא בתורה, והשם פקד את שרה כאשר אמר. מה זה קשור לראש השנה? אז כל המפרשים אומרים, זה קשור לראש השנה, כי שם בפסוק כתוב שבשעה שהישמעאל קרא לקדוש ברוך הוא, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, למי אתה הולך להמציא אוכל? למי שעתיד להמית את בניך בצמא?
אמר הקדוש ברוך הוא, אני דן את האדם באשר הוא שם. אז זה בא לומר לאדם בראש השונה, ידון אותך היום באשר הוא שם, לא לפי המעשים העתידיים שלך. באשר הוא שם, דן לך בראש השונה, דן הקדוש ברוך הוא את האדם באשר הוא שם. יש מהלך נוסף שראיתי השבוע חידוש עצום, ואחד המלאקטים על ראש השונה, הוא מביא מייסה נוירו. הוא מביא מייסה שהאדמור מקלויזנבורג, זכר צדיק לברוכה, היה חולה מאוד. הוא נחלה, הוא היה חלש מאוד, הוא אמר לגבאים שהשנה הוא לא יוכל לגשת להתפלל לפני העמוד כי הוא מאוד חלש, רק משהו אחד הוא יוכל לעשות. אמרו לגבאים, רבי, לפחות תתקע בשופר, לפחות שופר. אמר להם הרבי, יש שתי אפשרויות, או שופר או קריאת התורה. אני מעדיף קריאת התורה. שאלו אותו הגבאים, קריאת התורה מול שופר? מה אתה שם על כף המוסניים? אמר להם, ראש השונה זה זמן מסוגל לקיים גרש העמה הזאת ואת בנה. זה זמן מסוגל להרחיק את הישמעאלים מארץ ישראל. אם יודעים לכוון את הכוונות הרצויות בגרש העמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש, אדם יכול לפעול בתפילות שלו לגרש את העמה, שלא יהיה לו שום קשר עם עם ישראל. יותר חשוב לי לגשת לקריאת התורה. כך ראיתי בשם האדמור מקלויזנבורג. לאחר מכן ראיתי ספר נוסף שמדבר על ענייני ראש השונה. הוא כותב שהחודש השביעי בשנה, הרי 12 שני חודשים בשנה כנגד 12 שבטים, והחודש השביעי הוא כנגד אפרים. הוא כנגד אפרים, שנאמר, ויהי המקריב ביום השביעי נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד. אפרים הוא ביום השביעי, הוא כנגד החודש השביעי בשנה, שזה חודש תשרי. השם של המקריב בחודש השביעי, ביום השביעי, שהוא כנגד החודש השביעי, הוא אלישמע בן עמיהוד. אלישמע זה אותיות ישמעאל, ובכוח אלישמע בן עמיהוד, שהוא הזכות שלו בחודש השביעי, יש כוח לגרש את ישמעאל מארץ ישראל. כך ראיתי במלאקטים שמסבירים מה זה החודש השביעי כנגד אלישמע בן עמיהוד. אז קוראים בראש השנה פקידתה של שרה, מובן, והשם פקד את שרה כאשר אמר, שרה נפקדה בראש השנה. קוראים דבר נוסף בראש השנה, בהפטרה של היום הראשון של ראש השנה, קוראים בתורה על פקידתה של חנה. חנה נפקדה, הזכרנו את זה מקודם מה שהזוהר כותב, והיא היום בהסבך אל קנה, די ראש השנה. בראש השנה נפקדה חנה, היא באה להתפלל במשכן שילו, כל הסיפור עם אלי היה בראש השנה. על פי זה כותב החתם סופר, מכאן אתה למד שראש השנה זה זמן מסוגל לפקידת הקרות. דבר נוסף, אנחנו קוראים ביום השני על עקדה סיצחוק. עקדה סיצחוק שייך לראש השונה, כי כל התפילה של עקדה סיצחוק לזרוי היום ברח ממתיסקויר מגיע נוגע ליצחק אבינו ולעקדה. אבל יש דבר נוסף, רחל נפקדה בראש השנה. למה קוראים ביום השני של ראש השנה את ההפטרה מהנובי בירמיהו? התשובה פשוטה מאוד, כי שם כתוב שרחל מבכה על בניה מענה להינחם, ושם כתוב, כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. מה פתאום אתה מזכיר את רחל ואתה לא מזכיר את רבקה? למה דווקא אותה אתה מזכיר ואתה לא מזכיר שום אמא, אתה לא מזכיר את לאה ביום הזה? כי רחל נפקדה בראש השנה. אם היא נפקדה בראש השנה, אז ממילא אתה מזכיר אותה. אז יש לך הסבר לקריאה הראשונה, להפטרה הראשונה ולהפטרה השנייה. יש דבר נוסף שקשור לעניין הזה, והוא מה שהזכירו פה. הגמרא מופיעה עוד קטע אחד מה היה בראש השנה. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. יוסף יצא מהכלא בראש השנה. למי נפקמינה? מה הוא קשור לראש השנה? מה אתה מוצא לי בראש השנה ששייך ליוסף? תמצא לי דבר אחד ששייך ליוסף, שום דבר בראש השנה לא שייך ליוסף. חשבתי בדרך הדרוש, אני לא בטוח שזה נכון, אבל לא מצאתי לי איתן הזה מסייע, אז עם אלה אני רק אומר את זה בדרך האפשר. מכל שבטי קו מזכירים בראש השונה רק שבט אחד. הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשויים. גם בהפטרה אנחנו קוראים אותו. לחירור, מה זה קשור? אז אם אתה אומר שהחודש השביעי בשנה הוא כנגד אפרים, אז זה הבן יקיר לי אפרים. למי שייך אפרים? אפרים שייך ליוסף. ביוסף יצא מבית האסורים. ברגע שהוא יצא מבית האסורים הוא התחתן עם אוסנת, ומאוסנת יצא מנשה ואפרים. למה אתה מזכיר את הבן יקיר לי אפרים? בגלל שהוא קשור ליוסף. יוסף יצא מבית האסורים. רק בדרך הדרש, לא מצאתי לי מישהו שכותב את זה, לכן תיקחו את זה בערבון מוגבל. אבל כתוב בחז"ל
שיוסף יצא מבית האסורים. מה החידוש בדבר? אם היו אומרים לנו, תשמע, אם יוסף יצא מבית האסורים, אתה צריך לעשות תוספת לסעודה כסעודת תודיה שיוסף יצא מבית האסורים. אתה לא עושה שום דבר בראש השנה לבטא את הצמחת שלך שיוסף יצא מבית האסורים, שום דבר לא. אז למה נפקמינה שיוסף יצא מבית האסורים? רבותיי, יציאת יוסף מבית האסורים זהו ראש השונה. אם נבין מה כתוב כאן בגמורה ומה המסר שהגמרה מביאה, נבין מה זה ראש השונה. כדי להבין מה מונח כאן צריכים לחזור קצת אחורה. יוסף יורד למצרים בגיל 17, שנה אחת הוא עובד אצל פוטיפר, בגיל 18 הוא נכנס לכלא לעשר שנים עד גיל 28. הוא פוגש את שר המשקים ושר האופים בבוקר, הוא רואה שהפרצוף שלהם חמוץ. מדוע פניכם רעים היום? אומרים לו, חלום חלמנו ואין לנו פותר לחלומות האלה. ספרו נא לי, אומר יוסף, הלא לאלוקים פתרונים, ספרו. מספרים לו שריגים, ויש עוד אחד מספר לו ציפורים, אוכלים לו מהראש. בקיצור, כל הסיפורים על החלומות. אומר להם יוסף, דעו לכם, שלושת השריגים שלושת ימים אלה, אמא. בוא שלושת ימים אתה חוזר לעבודה, אתה שר המשקים נתלה. אתה שר האופים נתלה. שר המשקים חוזר לעבודה ושר האופים נתלה. אומרת התורה, כעבור שלושה ימים, כך היה יום הולדת את פרעה, שר האופים נתלה ושר המשקים חזר לחזרה לעבודה, כמשפט הראשון אשר השקעו. ולא זכר שר המשקים את יוסף והשכחהו. זהו. שואל רב חיים פרידלדר בשיחות, מה זה יום הולדת את פרעה? למה בעוד שלושת ימים שיהיה יום הולדת של פרעה, אותך הוא יחזיר ואותך הוא יתלה? מה יש ביום הולדת עולים אנשים? מה זה היום הולדת? יום הולדת מביאים עוגה עם בלונים, מה זה יום הולדת? את זה הוא תולה? מה זה? אומר רב חיים פרידלדר יסוד נורא, זה לא יום הולדת של פרעה, זה יום הולדת של ההמלכה של פרעה. זה יום המלכוס, יום ההמלכה של המלך. זה יום שהמלך מחליט מי נשאר אצלו במלכות, מי נשאר אצלו במלכות באיזה תפקיד במלכות, מי מקבל תוספת תקציב במלכות, מי מקצצים לו בתקציב. זה נקבע ביום ההולדת. יום ההולדת של המלך הוא מחליט, השר הזה יקבל קידום, השר הזה יקבל הורדה בדרגה, השר הזה יקבל תוספת תקציב, השר הזה יקבל קיצוץ בתקציב. כל אחד לפי הנתונים של השנים של השנה הקודמת, לפי זה הוא מקבל את השכר. על פי זה, אם מלכותא דשמיא מאין מלכותא דהרא, מתי הוא יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא פעם ראשונה בעולם על ידי בני אדם? זה היה בראש השונה, כאשר נברא האדם בראש השנה. וכתוב בפרקי דרבי אליעזר שבאו הבהמות החיות והעופות והשתחוו לאדם הראשון כי חשבו שהוא האלוהים. אמר להם אדם הראשון, אל תשתחוו לי, בואו אני ואתם ונשתחווה לפני מי שאמר והיה העולם. הלכו האדם וכל הבהמות החיות והעופות והשתחוו בפני הקדוש ברוך הוא ואמרו את הפיוט שאנחנו אומרים אותו בכל יום שישי, היום יום שישי בשבת שבו היו הלווים אומרים אותו בבית המקדש, השם מלאך גאות לבש, לבש השם עוד יסדר, פסוק שלומר אותו בסדר המלכו יויס. זה הפסוק הראשון שהמליכו את הקדוש ברוך הוא למלך בני האדם. הקדוש ברוך הוא היה מלך קודם, הוא לא צריך אותנו. הקדוש ברוך הוא מלאך בטרם כל יציר נברא. בני האדם המליכו אותו פעם ראשונה בראש השונה. היות וזה יום הולדת של המלכה, ומלכותא דשמיא ומאין מלכותא דהרא, בראש השנה הקדוש ברוך הוא יושב ודן. מי יישאר בתפקיד? מי יקבל קידום בתפקיד? מי יורידו אותו בדרגה? כל זה נקבע בראש השנה. למה? כי כמו שבהרא, בעוד שלושת ימים, יהיה יום הולדת של פרעה, ושם הוא ידון מה יהיה, ככה זה גם במלכותא דשמיא. יוסף יצא מבית האסורים בראש השנה. מה קרה בראש השנה? כתוב בחז"ל, ואם מקץ שנתיים ימים, שנתיים פרעה חולם אותו חלום. פרות שמנות, פרות רזות, שיבולים שדופות, שיבולים מלאות. זה בולע את זה, זה בולע את זה. כל יום יש לו חלומות כאלה. כך כתוב, יש דעה בחז"ל, שנתיים ימים הוא חולם. ואם מקץ שנתיים ימים, מה זה מקץ? אומרים חז"ל, קץ שם לחושך. הגיע הזמן של יוסף לצאת מבית האסורים. היות והוא ביקש משר המשקים, זכרתני והזכרתני, אז הוא קיבל עוד שנתיים להיות בכלא. הגיע הזמן, באותו יום הוא יוצא מן הבור. איך הוא יוצא מן הבור? הוא יוצא מן הבור כששר
סליחה, כשפרעו חולם שוב פעם את אותו חלום. באותו לילה, אומרים חז"ל במדרש, הוא קם בבוקר, בראש השונה בבוקר, ונפשו של פרעו מפעפעת לצאת. הוא הלך למות. אם הוא היה מת, היורצייט שלו היה בראש השונה. הוא לא מת. הוא נשאר לחיות. מגיע עשר המשקים ליד הארמון של פרוי, הוא רואה שם שחל ונטלי, כוחות הצלה, כולם רצים, אומר, מה קרה? פרוי הולך למות, יש לו דופק 300, לא מצליחים לעצור את הדופק. מה קרה? חלום עם הפרות, שוב פעם, הוא השתגע, לא נותן לו לישון הפרות. רץ מהר עשר המשקים ואומר לו, את חטאי אני מזכיר. מה הוא אומר? היום. מה זה היום? ראש השנה. את חטאי אני מזכיר היום, אומר הזוהר, היום דהו ראש השנה. את חטאי אני מזכיר, אף על פי שלא מזכירים חטאים בראש השונה. הוא, פרוי, מול פרוי, מזכירים חטאים בראש השונה. מה הוא נזכר עכשיו? אומרים חז"ל במדרש, אמר שר המשקים, אוי ואבוי אם הוא מת. אם הוא מת יבוא מלך אחר, אם יבוא מלך אחר אני כבר לא שר המשקים. כל מה שנפשו לא הייתה מפעפעת לצאת, שיתהפך לו המעיים. אבל עכשיו אם הוא הולך למות, אז הלכה המשרה, רץ מהר ואומר, רבי אומר שלא תמות לי פרוי. נזכרתי, איפה היית שנתיים? אלצהיימר, שכח, מה לעשות? עכשיו הוא נזכר. מיד באותו רגע באים ליוסף ויריצו מן הבו. מחליפים את סמלותיו, מגלחים אותו, רבותינו דנים, איך גילחו אותו בראש השונה? בכל אופן, מוציאים אותו מהבור בראש השונה. דבר ראשון, אומרים חז"ל, תלמד מזה. אם חז"ל מגלים לך שבראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, הלימוד הוא כאחד, שכל אדם יכול לצאת מהבור שלו בראש השנה. ראש השנה זה זמן שכל אדם יכול לצאת מהבור. לכל אחד יש את הבור שלו. ראש השנה זה זמן שיוסף יצא מהבור. אחד יש לו בור של רפואה, והשני של ישועה, ואחד של שידוכים, ואחד של פרנוסה. לכל אחד בור פרטי שלו. בראש השנה יש מצב של ויריצוהו. כל כלל ישראל נקרא יוסף. נויה קצון יוסף. כלל ישראל נקרא יוסף. לכל יהודי יש יכולת לצאת בראש השונה, מהצרה הפרטית שלו. בראש השונה יצא יוסף מבית האסורים. אבל מונח כאן עוד דבר. בראש השונה מתייצב יוסף בפני פרוי. שואל אותו פרוי, שמעתי שאתה יודע לפתור חלומות. יוסף יכול לרכוש לעצמו את התהילה של העולם. כן, אני פותר חלומות, יש לי ניסיון רב בפתרון חלומות. אומר יוסף, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרו. רבותיי, זה ראש השונה במלוא תפארתו. עומד יוסף במצרים מול האדם שמרגיש את עצמו לאלוהה. הוא הרי לא הולך לשירותים, לי יאורי ואני עשיתיני, הוא מרגיש את עצמו, אני אלוהים. עומד מולו בחור בן 30 שיוצא מהכלא, שמעתי שאתה פותר חלומות, אומר לו, כן אני פותר חלומות, אבל זה לא אני, בלעדיי אני כלום. אלוקים יענה שלום פרעה, יש בשמיים אלוקים, הוא יענה לך, הוא האחראי לכל העולם כולו, אתה אפס, הכל הקדוש ברוך הוא. רבו ישי, זה ראש השונה. ראש השונה, בן אדם צריך להרגיש את ההרגשה, בלעדיי אני כלום. אין לי כסף ואין לי זהב ואין לי בריאות ואין לי פרנסה ואין לי אישה ואין לי ילדים, בלעדיי אני אפס. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. רק אחד, אלוקים, הוא יענה. הוא יכול לענות הקורא, העונה לקוראיו ביום דין. זה הקדוש ברוך הוא. מה זה? מתי? בלעדיי, כשבן אדם מרגיש שאין לו כלום. הכל מהקדוש ברוך הוא, זה ראש השונה. יוסף הצדיק לימד אותנו מה זה ראש השונה. בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, זה ראש השונה. אבל יש כאן נדבך אחד נוסף. כשאומר לו, בסדר, תספר את החלום, שבע פרות שמנות אוכלות רזות, רזות אוכלות את השמנות, ולא נדע, שבע שיבולים. שואל אותו, מה אמרו לך? שבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה קובר, שבע מדינות אתה כובש, שבע מדינות אתה נכבש. אומר ליוסף, מה הקשר? בנות? מה הקשר לפרות? אם אתה חולם על פרות ושיבולים, אז החלום הוא על אוכל. אז כל החלום מדבר על רעב וסובה. מה קשור מבנות אתה כובש? מה הקשר בכלל? איזה חרטומים מטומטמים. ת,
תפעיל קצת את המוח, עוד לפני הפתרון. יש כאן, מדברים על פרות, לא מדובר על שבע בניינים ושבע בניינים. שבע פרות ושבע פרות, שבע שיבולים, שבע, אז החלום הוא על אוכל, אז הפתרון הוא אוכל. אומר לו יוסף, דע לך, הקדוש ברוך הוא מגלה לך סוד. היות ואתה מלך, ובראש השנה נכנסים ראשיכם, שבטיכם, כולם נכנסים, הקדוש ברוך הוא, היות ואתה מולך בעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לך זכות למלוך בעולם, ואתה אחראי לפרנס, ולב מלוכים וסורים ביד השם, ועל המדינו יש בו יאומר איזו לחרב ואיזו לרוב, הקדוש ברוך הוא מגלה לך מה הוא מתכנן לעשות בעולם. שבע שנות צובע שלא היה כמותם, ולאחריהם שבע שנות רעב, ולא נודע, אחרי זה לא יוודע בכלל הסובע, מחמת הרעב שיבוא. פתרון התקבל אצל פרו, ברוך השם הדופק ירד, שחל ועצו לנסו. נשאר שם יוסף לבדו, ואומר לפרוי, ואתה ירא פרו איש נבון וחכם. אני מבקש ממך, אם אתה עכשיו הולך לקחת מישהו שיהיה אחראי לאגור את התבועה בשנות הסובע, הוא צריך להיות בחור נבון וחכם. שואל רבי ללופיאן, נבון וחכם? מה אתה צריך? אחד שיסקח את התבועה וישים במחסנים, ישים למטה חומתים כדי לשמור על החיטה, להרוז את הכל בתוך מחסנים, וזה הכל. איש נבון וחכם, בשביל זה צריך נבון וחכם. צריך בשביל זה מחסנאי טוב, שיש לו הרבה מפתחות על המכנסיים, הוא יודע לפתוח כל מחסן, והוא יודע להכיר כל מפתח. היום כל אחד שיש לו מחסן עם שני קופסאות, הוא נהיה מנהל לוגיסטיקה. פעם כולו היה מחסנאי, זה הכל. איש נבון וחכם, מה אתה זה נבון וחכם? מה קרה? כך שואל רבי ללופיאן בספרו לב אליהו בפרשה סמיקץ. התשובה לכך פשוטה מאוד. כותב רבלה, מי זה נבון וחכם? שאל אלכסנדר מוקדון את חכמי הנגב, גמרא במסכת תמיד בדף למד ב', למי אתם קוראים חכם? רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, מי נקרא אצלכם חכם? אמרו לו חכמי הנגב, חכם מי הוא? הרואה את הנולד. זה החכם. חכם הוא הרואה את הנולד, זה הכוח של חכם. שואל החסם סופר, מה זה הרואה את הנולד? אם אתה מתכוון להגיד לי חכם, פירוש הדבר, שהוא יודע להגיד לך היום, ערב ראש השונה, היום הדולר 3.5 שקל. בעזרת השם, בלי נדר, תרשום מה אני אומר לך, עד פסח 5 שקל הדולר. אם בפסח כך יהיה, אז תגיד, הוא איש חכם ונבון. אם הוא להגיד לך היום כמה היורו? 5 שקל, תרשום מה אמרת לך, פסח 2.5 שקל. יהיה ככה, תדע שבאמת הוא איש חכם ונבון. כמה הדירה בבני ברק? 3 חדרים, 1,000,000 שקל, תרשום מה אמרתי לך, 3 חודשים זה יורד ל-700,000. מאיפה? אני אומר לך, אם זה ככה, הוא איש חכם ונבון. שואל לך סם סופר, אבל זה לא הרויה סנוילד, הוא הרויה שיבולד. אם זה כבר נולד, אתה לא צריך להיות חכם, הוא כבר הולך עם העגלה, אתה כבר רואה את מה שנולד. מה זה החכם? הרויה שיבולד. זה עדיין לא נולד, ואני אומר לך מה עתיד להיות בעוד 30 שנה. אבל אם זה נוילד, אז מה זה אילו חוכם הרויה סנוילד? אדם אחד, מגדולי התנאים, מגדולי תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, שהעיד עליו מורו ורבו, כשהוא ציין את 5 תלמידיו הקרובים וציין את שבחו, על רבי שמעון בן נתנאל הוא אמר ירחת, הוא ירחת. אחד חסיד, אחד בורסות שאינו מאבד טיפה, אחד כמעיין המתגבר, על רבי שמעון בן נתנאל הוא אמר ירחת. זה המאפיין שלו, זה לא שאחרים לא, המאפיין שלו הוא ירחת. אמר להם, צאו ראו איזו דרך טובה שיבור לו אדם, כל אחד עובר וחוזר עם תשובה כיצד הוא התעלה ברוחניות. אומר רבי שמעון בן נתנאל, אחד אמר עין טובה, אחד אמר לב טוב, חבר טוב, שכן טוב. רבי שמעון בן נתנאל אמר, הרואה את הנולד. משנה באבות בפרק ב'. הרואה את הנולד, אמר רבי שמעון בן נתנאל, שהוא מעיד עליו רבו, שהוא ירחת. מה זה הרויס הנוילד אצל רבי שמעון בן נתנאל? מה הוא התכוון לרויס הנוילד? אומר רבי ללופיאן, יסוד נפלא. רויס הנוילד זה לא פירוש הדבר, רואה מה יהיה בעוד 30 שנה. הוא יודע מצב שעתיד להיות, לא עכשיו, עוד 5 שנים, בבירור. אבל הוא מצליח עכשיו לראות את המצב כאילו הוא כבר התחיל. זה פירוש הדבר, הוא רואה מצב עתידי כאילו הוא נולד.
הרואה את מה שעתיד להיות בעוד 5 שנים, כאילו נולד. למה הכוונה? אומר יוסף, דע לך, מאוד קשה בשנות שובע לדמיין רעב. הוא יבוא להגיד, רבותיי, סוגרים, מצמצמים. מה קרה? פרעה הודיע שבעוד 7 שנים יתחיל רעב. עוד 7 שנים. אז מה אתה מתחיל מעכשיו? מה זה, כוח חיסכון לצמאון? מה אתה עכשיו חוסך לי עכשיו לעוד 7 שנים? אם אתה אומר, שמע, זה מתחיל שבוע הבא, אני מבין. אתה מדבר איתי על משהו שיהיה בעוד 7 שנים, אז מה עכשיו לחסוך? מה יש עכשיו לחסוך? אומר לו יוסף, תשמע, אני צריך בן אדם שרואה את הרעב כאילו הוא התחיל עכשיו. בן אדם שהולך לקנות חלות לשבת, ברוך השם, אח שרדרה, בחינם לחם. יש היום צורכניות, 4 חלות ב-10 שקל. 4 חלות ב-10 שקל. מה הוא יעשה? הוא לא צריך יותר מ2. הוא לא צריך יותר מ2. אבל 2 עולות כמו 10. אם קונים 2 זה 10. אם קונים 4 זה גם 10. אז מה הוא יעשה? הוא לוקח 4. שמה אתה צריך 4? הוא לא שם בפריזר, כי אין לו מקום. הוא כבר קנה אפונה בשבוע שעבר במבצע. אין לו מקום בפריזר. מה הוא יעשה עם השתי חלות? הוא ייקח אותה. בשביל מה אתה לוקח? שיהיה, מה תעשה? אומר, בחיריה יש עוד מספיק מקום בשביל זה. אם בחיריה יש מקום, אז תשאיר בצורכניה. הוא נותן, אני אשאיר לו את זה? לא, אילום תיקח, שיהיה. אז מה הוא עושה? מביא את זה הביתה, זה נשאר מהבית, ראשון, שני, שלישי, לאט את מקבל עובש, ביום שלישי בבוקר הוא מוריד את זה לפח. עובר שם יהודי שהיה בשואה לפני 60 שנה, ורואה שקית עם לחמים על הפח ואומר, אני מסקית כזאת, מחנה שלם הייתי מאכיל שבוע. עכשיו זורקים. למה זורקים? שפע. ביתו של נקדימון בן גוריון, גמורה במסכת כסובס, לקטה זרעוני חיטים מבנגללי בהמתן של ערבים. ביתו של נקדימון בן גוריון, מה? היית מאמין? ביתו של נקדימון בן גוריון, אתה לא יכול לדמיין רעב בשנות שובע. לא יכול. תבוא לבן אדם בשנות שובע שהוא שווה 100 מיליון דולר ותגיד לו, שמע מה אני אומר לך, בעוד 7 שנים אין לך גרוש. מאיפה אתה יודע? אני אומר לך. אומר, למה? בוא תסביר לי, למה אתה אומר לי? אומר, אני אומר לך, שמעתי, יש לך מיליון, תשכח מזה. תרשום מה אני אומר לך, בעוד 7 שנים אתה הופך את הכובע, הופך באיצקוביץ' כסף. למה אתה אומר ככה? שמע מה אני אומר לך, מה, אתה לא מאמין לי? אבל תגיד היגיון, אני אומר לך, הדולר ימחק, לא יהיה שווה גרוש. ארצות הברית תהיה חדלת פיראון, גרוש לא יהיה שווה. אתה אומר, זה, התכוננתי לזה. 50 מהמאה מיליון שמתי באירו. אירו אומר, נוח אין דרד. עוד יותר גרוע. יוון פושטת רגל, זה פה... שום דבר. אז מה? אני אשים בשטרלינג. אם היוון נופל, השטרלינג גם שווה לתיירה. מה תעשה? בקיצור, הוא אומר לו, שמה, מה אני אומר לך? לא שווה כלום. אל תשקיע בכסף, תברח. מאוד קשה לבן אדם בשנות רעב, בשנות שובע לראות רעב. אומר יוסף לפרעה, אתה צריך לקחת בן אדם שיתכופף היום בשביל גרגיר חיטה. מי מתכופף לגרגיר חיטה בשנות שובע? מי? אם לחם יעלה 100 שקל, יחשבו על כל פרוסה שאוכלים. ישאלו, דוד, כמה אתה אוכל? משה, כמה פרוסות? יצחק, כמה? רבקה, כמה? מחשבים כמה? 12 פרוסות? ומחלקים את זה כמו כשאנחנו אלו ילדים היו מוכרים בחנות חצי לחם. מי שזוכר את התקופה שמחו חצאי לחמים. היום מן דחר שמי, 4 ב-10. בלי זה לא הולך, במארזים. הכל בחבילות. שפע, בוך השם, חסדי השם, כמה משפיע עלינו רחמים משמיים. אומר יוסף לפרעה, כדי להתארגן לשובע, להתארגן לרעב, אתה צריך בן אדם שהיום יתכופף לגרגיר חיטה, כמו שביתו של נקדימון בן גוריון עשתה בשנות רעב. בשביל זה צריך איש נבון וחכם שרואה את המצב כאילו הוא נולד. אומר הסבא מכלם, ההבדל בין צדיק לרשע, שצדיק רואה דבר שעדיין לא קרה כאילו הוא קרה, והרשע שיודע בבירור שדבר אמור לקרות, הוא לא מתייחס לזה בכלל, כמי שאין אדם יהיה, כאילו לא ראה בכלל. צדיק ורשע, ההבדל בינו לבינו, כלשונו של הסבא מכלם, ההבדל בין צדיק לרשע הוא כוח הציור. כך לשונו של הסבא מכלם.
הצדיק יודע לצייר מצב שעדיין לא הגיע, הרשע גם לא יודע לצייר מצב. אדם שיודע שמי שמאשן מסכן את החיים שלו, אחד מכל חמש מת מסרטן, שניים מתוכם מתקי והתקפת לב, יש סטטיסטיקה. אתה אומר לבן אדם שמשלם 20 שקל כל יום, פעמיים ביום 20 שקל לחפיסת סיגריות, וכתוב לו שם באדום זוהר, האישון מזיק לבריאות. הוא לוקח את הסיגריה, כלשהו. כן, ברוך השם, מעשן שני קופסאות ביום, ואין לו שזה שום בעיה. אתה אומר לו, כתוב שם האזהרה, היא רצון שלא יחול עליי. או שהוא שם פסיק, משרד הבריאות מודיע, כי האישון מזיק לבריאות. הוא יודע לשים פסיק במקום הנכון. אתה יודע, הכרת אנשים, כן, אומר, מה זה נוגע? עכשיו אני רוצה סיגריה. מה אתה מבלבל את המוח, סרטנים? עזוב אותי, זה אחרי החגים. כרגע אני רוצה סיגריה. מה אתה מספר לי סיפורים? כשהוא רוצה דבר מסוים, הכל נשכח. חז"ל במדרש מביאים, בפעם של שמיני, היה שיקור אחד. והשיקור הזה, הילדים שלו התביישו ממנו. הנופל ברחוב מקשרים, הלו, אבא שלך נפל בברטנורה, לראות תאסוף אותו. אבא שלך פה, הילדים לא נעים, כולם בעלי תפקידים מיוחבדים. החליטו הילדים לקחת את אבא שלהם, שמו אותו בדירה, אמרו לו, אבא, כמה שתייה שאתה רוצה. איזה שתייה, מה שאתה רוצה, רק אל תיפול לנו ברחובות. יום אחד, כך כתוב במדרש תנחו מפרש השמיני. יום אחד, הלכו הילדים, יום אחד חורפי חוזרים מבית הכנסת, גשם בחוץ, בן פורת יוסף, מבול. שוכב לו שיקור מתחת לערובה של גשם. נרדם שמה, שאתה ברוך השם, בקבוק שלם של 777, שתה סודה כדי לערבב את הבנזין יותר חזק, נשכב מתחת לזה, היה בטוח מזג אוויר קר, התחמם טוב, נרדם עמוק, יושן, שנת ישרים, התחיל לרדת גשם, והמרזב יורד עליו, מים בכמויות. הוא מתעורר, אומר, כמה טוב פה בבריכה, כמה טוב, ברוך השם, שוכב מבסוט. מצלצלים לילדים, בואו תראו שיקור, הילדים שלו עוברים, אומרים, זה הזמן. מורידים את האבא מהשינה, אומרים לו, אבא, בוא תראה איך נראה שיקור. בוא תראה. מביאים אותו, רואים אותו, שוכב על הרצפה מתחת למרזב, מים זורמים עליו, וכל ילד שעובר זורק עליו איזה קרטון לקינוח. מראים, אבא, אתה רואה? ככה אתה נראה. ככה אתה נראה, תראה, תפסיק לשתות. הוא ניגש אל השיקור, דופק, אומר, תגיד, מה שתית? כזה חרופ בחיים שלי לא ראיתי. מה שתית? ברים לך, תראה מה, הוא תחום ההתעניינות שלו, הוא מאיפה להפיק את מרב התועלת. הוא לא מסוגל לדמיין מצב אחר חוץ מהשתייה שלו. הוא יודע איך זה נראה, לא רלוונטי בשבילו. הוא מפיק את מה שהוא רוצה להפיק. רבותיי, אלה הם פני הדברים. אני רוצה להגיע בעזרת השם לראש השנה. אומר לנו רבי שמעון בן נתנאל, אתה יודע איך אני נהייתי ירא חטא? כי ראיתי את הנולד, לפני כל מעשה שעשיתי ציירתי לעצמי את הגיהנום. ראיתי, אם אני עובר את העבירה הזאת, מה אני עתיד לעבור. כמי שמצייר את הגיהנום ומחשב, תחשב לפני שאתה עובר עבירה, תחשב לפני שאתה מאבד מצווה, תעשה חשבון, תחיה את הגיהנום מול העיניים. אומר רבי שמעון בן נתנאל, אני נהייתי ירחת, כי חישבתי שכר מצווה, כי חישבתי מה מפסידים מהעבירה. כל דבר ראיתי את הגיהנום מולי, אז נמנעתי מעבירה. כך אני נהייתי ירחת. עם אלה פני הדברים, אני רוצה בעזר השם לומר, בראש השנה, כל בן אדם יכול לצאת מבית האסורים הפרטי שלו. כל יהודי יש לו כבלי יצר הרע שהוא בכלא אצלו. כך כותב רבנו יוינה בתחילת שערי תשובה, שהמשל למלך שתפס קט של גנבים, וישבו בבית הסוהר וחתרו להם חתירה והם ברחו, אחד נשאר. בא המלך, נתן מכות לאותו אחד שנשאר, אמר לו, היה לך מחתרת חתורה לפניך, מדוע לא מהרת עם מלט על נפשך? הגנבים זה אנחנו, אך המחתרת זה תשובה, המלך זה הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו קוראים גנבים? זה שיחה בפני עצמה שקשורה ליום כיפר, קשורה למה נחדל מוישק ידינו, זה כל העבודה של יום כיפר, כי אנחנו גנבים. אבל נעזוב את זה עכשיו, השיחה היא כרגע ערב ראש השונה. אנחנו נחשבים כגנבים, והבא המלך ומכה את אותו אחד שלא נמלט. למה לא ברחת? יש לך מחתרת חתורה, יכלת לצאת, היה לך תשובה.
לכל יהודי נמצא בכלא אצל היצר הורי. כל אחד היצר הורי שלו. אחד זה גייבה, השני זה טייבה, אחד זה שמירת האוזניים, אחד זה שמירת הפה, אחד זה שמירת העיניים, אחד זה גא, כל אחד עם הצרות שלו. בראש השנה אפשר לצאת מבית האסורים. יוסף יצא מבית האסורים. כלל ישראל נקרא בשם יוסף. איך אפשר לצאת מבית האסורים? אומר לנו יוסף, ואתה יראה פרעו, איש נבון וחכם. פרעו, כותב הרמב״ם באיגרת לבנו, הוא היצר הורי. אתה רוצה לצאת, תמנה בן אדם שהוא נבון וחכם. איזה הוא חוכם, הרוי יסנו ילד. תדע לצייר שכר מצווה, תדע לצייר עונש של עבירה, ובזה יצאת מהכלא. ההבדל בין צדיק לבין רשע, מה הוא? ההבדל בין צדיק לבין רשע הוא אחד. כותב הרמב״ם שמה מכלם, הוא יודע לצייר והוא לא יודע לצייר. אם אלה בני הדברים, אני רוצה לשאול שאלה עם יד על הלב. אילו היה לבן אדם דין בבית משפט מחוזי או שלום, השופט הוא גוי, כי שופט יהודי אסור שיהיה שם. אני אקח לדוגמה גוי בשם ג'ורג' קארה. אני מתנצל שאני מזכיר אותו בבית כנסת, אבל זכותו תגן עליו. בכל אופן, ג'ורג' קארה הזה שופט, ומחר בבוקר הוא אמור לתת הכרעה בגזר דין בוויכוח שיש לך עם מס הכנסה, וכשהוא יחליט את גזר הדין יכול להיות שיעקלו לך את הדירה. אין דירה, אין נכסים, הטילו עיקול, הם יעקלו את זה, זורקים אותך מהבית, בתוך שבעה ימים אתה מחוץ לבית. נשמעו טענות שלושה חודשים, ימינה, שמאלה, הכל. מגיע ערב גזר הדין, הוא חובר מהעורך דין שלו, מחר הטיעונים האחרונים לעונש וגזר הדין. הוא חובר הביתה עם תיקים משני צדדים, הוא משחזר את כל החומר. אם יעמוד בחקירה נגדית, ישאל, יענה, הכל יש לו תשובות. משנן, אומר, הלוך חזור בסלון. חוזר על עצמו הלוך. בא אליו אשתו, אומרת לו, דוד, להכין לך ארוחת ערב? ארוחת ערב. הוא אפילו לא שומע מה היא מדברת. דוד, ארוחת ערב. מה אמר? ארוחת ערב. לא, אין לי עצבים עכשיו. אולי חביתה עם פטריות? מה? פטריות. אולי חביתה עם שקשוקה? שקשוקה, את לא רואה איך אני נראה? איך אני שקשוקה כולי? שקשוקה יש לך בראש. תוכל, דוד, אתה צריך כוח, מחר אתה בדין. אתה צריך כוח לעמוד בדין, מחר אתה לפני השופט. אומר גברת, מחר, אם אני אזכה, תאמיני לי, אני אוכל שקשוקה עם פטריות. אבל תני לי קודם כל לשחזר מה אני הולך להגיד מחר. נפילה אחת עכשיו, אם אני לא עובד טוב במה שאני צריך להגיד, אבוי לי ואבוי לבית. אומרת לו אשתו, תאכל שקשוקה, כי יכול להיות שזו הארוחה האחרונה שלנו בבית, כי מחר יזרקו אותנו. אז כדאי לאכול, אולי מחר אתה מת, יקחו הבית. האם יש בן אדם שמסוגל לשבת ערב גזר דין, לא לגבי החיים שלו, לגבי הדירה שלו, הוא מסוגל לשבת ולאכול ערב קודם קפה עם מוגע? הוא מסוגל לבלוע משהו, או אם רוצים להכניס לא אוכל, זה רק בזונדה? הוא מסוגל לאכול? הוא הרי אוכל כלאחר יד, שותה משהו, רם מברך ובורא נפושת וממשיך לשחזר. למי יש תיאבון בערב גזר דין? ניגש בן אדם בערב ראש השונה, שמחר לא אמורים לקחת לו הדירה, יכול להיות ייקחו לו הנשמה מחר, יכול להיות מחר נגזר עליו מי ומי, מי יחיה ומי לא, מי בקיצו מי לא בקיצו, מי יעני ומי יעשיר, מי ישלב ומי יתייסר. אז איך אתה מסוגל לשבת בליל ראש השונה בתשע בערב, כשבעוד 9.5 שעות יכול להיות שנגזר שלא תהיה פה יותר? איך יש לך בכלל תיאבון לאכול רימונים וצלק וגזר גמדי וחסה? מאיפה יש לך תיאבון להכניס את זה לפה בכלל, אם אתה יודע שמחר זה יום הדין? אלא מה? ביום שמחתכם ויעדיכם, זה יום חג, זה יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא למלך. אני שמח שאני ממליך אותו למלך, אבל אני שמח מצד אחד, זה גילו ברעודו, אני ממליך אותו ואני מפחד, מי יודע מה יגזור מחר. איך אתה מסוגל לאכול? מתי אמר את רע הסופר, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים? מתי הוא אמר את זה? שהוא בראש השנה יקריא בפניהם את הכללות,
ועם ישראל לא היה מסוגל ללכת לאכול בראש השנה, כי כולם פחדו פחד מוות. אומר להם עזרא, אם אתם מפחדים, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות, אין נכון לו. למה? כי חדווה ששם היא מאוסכם. למי שמפחד, אתה יכול ללכת לאכול. ראיתי שמביאים בשם השלו, שזה כל הסימנים. היות וכל המושג של חרדה סדין עבד באיתנו. עבד. כמה אנשים אתם רואים שהוריקו פניהם ביום הדין? ברוך השם, הם מסודרים. גם קנו גזר, גם קנו רימונים, גם ראש של דג, וגם מזכירים את השם שלהם, גם בווילנה וגם במז'יבוש, וגם מזכירים אותם 40 יום רצוף בכותל מול קודש הקודשים. והוא גם אוכל גזר וגם סרדין, היא רצון שיסור הדין. אז הם אלה, הוא רגוע. ברוך השם. הוא רגוע. אם הוא רגוע, אז הוא מלא שמחה. היות וקרה מצב שבני אדם הפסיקו לצייר את יום הדין מול העיניים, כותב השלה הקדוש, לכן נתנו לנו כל מיני מנהגים שתבין שבו 9 שעות מתחיל יום הדין. אז מה אומרים לך? תאכל גזר שתגזור עלינו גזרות טובות. אז מה אתה חושב, שמהגזר יבוא גזרות טובות? אם מגזר היה בא גזרות טובות, היינו מתחילים לאכול מיטו באב גזר וגם רימונים. רק היות ביום הדין נשכח, והמהות של פחד יום הדין של חדווה ששם ממאוסכם ירדה, באו ותקנו לנו מנהגים להחזיר לנו את המושג של יום הדין. תשמע חביבי, אתה יושב עכשיו כאן, אתה יודע שבעוד 9 שעות יתחיל יום הדין, ואתה רוצה שיגזור עליך גזרות טובות, אתה גומר את הסעודה ב-10 בערב, אתה הולך לישון ב-12, יש לך שעתיים. מה אתה עושה בשעתיים האלה? מה אתה עושה? האם אתה שורף את זמנך לריק, או אתה מנסה לאסוף עוד זכויות? אחד שיש לו שופט בפני השופט קרא, הוא עובר כל הזמן וחוזר, מי יודע מה יטען ומה יגידו. תשב בלילה הזה כל מילה של תורה כנגד תרי"ג מצוות, 4 פרקים במשניות ראש השנה כנגד 4 סעודות, כל סעודה פרק משניות. גמרת תהילים, אתה רוצה שירבו זכויותיך כרימון? אתה רוצה זכויות? אתה חושב שאם תאכל רימונים יהיה לך זכויות? תאכל רימונים, שום דבר לא יהיה מזה, זה בריא אומרים, כך ראיתי פה שלט בחנות, שזה בריא לשתות מיץ רימונים. אבל רימון תאכל יביא לך משהו. אם תאכל רימון ותגיד ירבו זכויותינו, אז תחשוב כמה זכויות מול חובות יש לך, זה יביא אותך להתעוררות. אם זה יביא אותך להתעוררות, בלילה הזה הרווחת את יום הדין. כי מתי? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני רואה שאתם פוחדים, הפחד מיום הדין הוא מאוסכם. ברגע שבן אדם מפחד מיום הדין, זה מביא לו את הביטחון. רבותיי, ישנו משל אחד שקראתי אותו במכתב, אני לפחות מאוד התעוררתי ממנו. ראיתי יהודי שכותב מכתב למישהו שהוא התעורר מזה, שהמכתב הזה הגיע לידיי, אני התעוררתי כפול ממנו. הוא כנראה פעם ראשונה היה בבית חולים, פעם ראשונה. במקרה הוא בא לבקר בית חולים מאוד מאוד משוכלל, הבית חולים של אסותא ברמת החייל. אז הוא כותב לו שם במכתב, הייתי לבקר את פלוני בן פלוני, שוכב שם, עבר ניתוח. אז הוא כותב לו שהוא לא מצא אותו, הוא לא היה בחדר, והוא שאל את האחיות שם איפה הוא נמצא, אמרו הוא ירד לחדר ניתוח. אז הוא ירד לחדר ניתוח, הוא חשב שבחדר ניתוח יושבים שם בחוץ, מחכים מהחולים עד שמכניסים אותם לחדרי ניתוח. הוא אומר, ירדתי למטה, שאלתי את האחות איפה הוא, אמר, באמצע ניתוח. טוב, הבנתי שזה סיפור ארוך, הייתי בדרכי הביתה, הוא אומר, אני רואה רחבה בחוץ, בחוץ יושבים איזה 80-100 איש, כל אחד יש שם שולחן, קורסאות, כיסאות, בקבוקי שתייה, בירה, עיתונים, אחד עושה, משחק שזר, קוראים לזה איקסים, ותשבצים, ואנשים יושבים ועוד בירה, אחד יוצא, סיגריה, חוזר, ואני מסתכל, פעם ראשונה שאני רואה כזה בסקן. אווירה משונה כזאת, בית חולים, שותים, מה הולך כאן? אני רואה מסך על הקיר, הוא אומר, יש במסך, יש מספרים, מספר החולה, לכל חולה שנכנס לחדר ניתוח יש מספר, לא כתוב ציפרשטיין. אם כתוב ציפרשטיין, תדע שציפרשטיין חדר ניתוח, יש לו מספר 363. אף אחד לא צריך לדעת מי זה 363, המשפחה יודעת. לפני שמורידים אותו, שמים לו על היד המספר, וזהו. אז כתוב ככה, 363,
חדר ניתוח, יש וי. או התאוששות, וי, או מחלקה, וי. זאת אומרת, אתה רואה כל חולה מה המצב שלו. חדר ניתוח, יש רק וי אחד. באותו רגע שהוא עובר להתאוששות, החדר ניתוח, יש עוד וי אחד שהתאוששות. עבר למחלקה, יש עוד וי. עבר את הכל, הוא כבר למעלה, ברוך השם. מסתכל, אומר, נראה כמו נדבק פה. המראות, נחיתות, משהו, מעניין פה. מסתכל כמה דקות, הכל הוא כותב שם במכתב. אומר, ראיתי שם אישה ושלושה בנים, אחד נראה בר בין 22-3, אחד בין 25, אחד בין 30, ולידם אישה מבוגרת, כולם יושבים, אחד שותה, אחד משחק בטלפון, אחד קורא עיתון, אחד שותה בירה, האמא, ניגשתי אליהם בתמימות, שאלתי אותם, סליחה, מה עושים פה? מה עושים פה? אומר, מה, ממתינים שהחולה יצא. כן, אז מחכים פה. למי אתם מחכים? סליחה על השאלה, אבל למי אתם מחכים? אבא שלנו פה בחדר ניתוח. איך קוראים לו? אברום בן סחה. בוא, שיהיה רפואה שלמה. איזה ניתוח הוא עובר? הוא עובר נעקפים. שיהיה רפואה שלמה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לב חדש בעזר השם. ברוך השם, נפלא. מתי התחיל הניתוח? אמרו לו, עכשיו 9, ממש לפני 10 דקות, רבע שעה. רבע שעה, מתי זה אמור להיגמר? הרופא אמר שבערך 6 שעות הוא בחוץ. זאת אומרת ב-3. ב-3 הוא יבוא להגיד איך עבר הניתוח. סליחה שאני מתערב, הוא אומר, אבל למה אתם חכים פה? אם אתם יודעים שב-9 הוא נכנס לחדר ניתוח, ב-3 הוא אמור לצאת, אז מה אתם יושבים פה? מסתכלים עליו על הארבעה כאילו הוא לא נורמלי. מה זאת אומרת? אבא שלנו עובר מעקפים. מעקפים? איפה רצית שנהיה? אומר, אני לא מבין. מה אתה עושה? הוא שואל אותו, אחד מהם. אומר, אני עובד בבנק. מה, תלך לבנק, באחד וחצי סוגרים, תסגור קופה, תבוא ב-3. עד 3 בן כהן מה לעשות? אני לא מבין מה אתם יושבים פה. אם יהיה פנצ'ר לרופא, מה, אתם יכולים לבוא לדחוף צינור? לא. אז מה, שמה אתם יושבים פה? מסתכלים עליו ארבעה אנשים כלא נורמלי. אבא עובר ניתוח, מה אתה רוצה? איפה אתה רוצה שאני אלך לעבודה? אם אני בתור בנק, אני נותן לכל האנשים יותר כסף בלי לשים לב. אני אהיה מרוכז ביום הזה? לא יכול מרוכז בכלל. והשני, מה אתה עושה? יש לו חנות לחומרי בניין. למה אתה לא הולך לעבודה? הוא אומר, שמתי שלט, היום סגור. אירוע משפחתי. אבל למה אתה הולך לעבודה? מה, מי שיבקש פטיש, אני לא אשים לב מהתרגשות וזה נופל עליו. היום אני בחופש. כל אחד, הסתכלו עליו כאילו לא נורמלי. תגיד, אבא עובר ניתוח, אתה לא מבין שצריך להיות פה? הוא עזב את המקום, והוא התחיל לעשות חשבון הנפש. רבנו יוינה בשערי תשובה, כשהוא מדבר על עשרת ימי תשובה, שואל רבנו יוינה, ומה נועלו האנשים שמסוגלים ללכת לעבודה בעשרת ימי תשובה? על כף המאזניים מונח החיים שלך ובני משפחותיך. אתה מסוגל ללכת לעבוד? אתה יודע מה זה עשרת ימי תשובה? בראש השונה יקסמון ובצום יום כיפור יחתמון. אתה יודע מה נגזר בראש השונה? אז איך אתה מסוגל ללכת לעבודה? אנשים שאבא שלהם עובר ניתוח לא מסוגלים לעזוב את המקום. כאן לא מדובר בניתוח, כאן מדובר בחיים של אדם. לא רק שלו, שכל בני משפחתו. כאן מדובר בדורות, הכל על כף המאזניים. איך אתה מסוגל ללכת לעבודה? כל הבעיה היא שאנחנו לא מסוגלים לצייר מה זה עשרת ימי תשובה. תוקעים בשופר, עושים ככה, עושים ככה, קצת יותר סליחס. אבל אילו היינו מצליחים לצייר לנו ביום הדין את כוח הציור מה זה יום הדין, הכל היה נראה אחרת. הזכרנו את זה כבר פעם, רק לחזור על זה בקיצור נמרץ. והיה אם נתעורר מזה והיה זה שכרנו. כתוב בחז"ל, תוספות מביא את זה בשם האורוך, למה אנחנו תוקעים 100 קולות בראש השונה? למה 100 קולות? מה יש? 100 קולות. כותב התייסד לשם האורוך, בגלל שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות. שואל רב שבתאי דלביץ' בספרו דרשות המגיד, בגלל שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות, בשביל זה אנחנו צריכים לתקוע 100 קולות? הוא אמר תשובה נוראה. אני מקצר בדברים, מי שירצה יעיין, בשנים עברנו כבר הזכרנו את זה. כתוב בספר, המקור לזה בילקו שימויני בשויפטים,
סיסרא היה האדם הכי חזק בעולם. לא היה מלחמה שהיה יוצא והייתה עורכת יותר משש שעות. שש שעות כל מלחמה. היה בריון שאין כמותו. הוא היה יוצא למלחמה, אומר לאמא שלו, הוא היה רווק, אומר לאמא, 8:00 אני בחזרה. הוא יוצא למלחמה כנגד ברק בן אבינועם. לוקח איתו 900 רכבי ברזל. מתי אתה חוזר? ב-2 ממלא. ב-2 הוא לא חזר, 2:30-3, אמא שלו נעמדת בחלון, מתחילה לייבב. בהתחלה היא מנחמת את עצמה, אולי יש הרבה כסף. אחרי זה היא מנחמת את עצמה, אולי הוא מצא שידוך. כשהיא לא מנחמת את עצמה, היא מתחילה לייבב. כמה היא מייבבת? 100 קולות! רבותיי, ממתי אנחנו יודעים כמה קולות היא יבבה? חז"ל אומרים לנו יבבה 100 קולות, מאיפה הם יודעים? אם חז"ל יודעים, זאת אומרת שהיה כאן גילוי משמיים כמה יבבות היה. מאיפה משמיים יודעים? כי הקדוש ברוך הוא שולח מלאך לספור יבבות של כל בן אדם. הקדוש ברוך הוא שולח מלאך כדי לספור דמעות של בן אדם. בדמעות של אגג נולד המן, כי הוא בכה שהוא לא משאיר אחריו צאצאים. 3 דמעות בכה עשיו, 2 ירדו ואחת נשארה תקועה. עד היום אנחנו אוכלים את זה, שנאמר ותשכמו בדמעות שליש, אל תקרי שליש אלא 3. 2.5 דמעות ירדו לאיסוף. עד היום אנחנו סובלים מזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא סופר כל דמעה. הקדוש ברוך הוא שמע לכל הנער באשר הוא שם. באים חז"ל ואומרים לנו, תשמע, לפני תקיעת שופר, יבבה אחת שלך עכשיו יכולה להציל אותך במהלך השנה מהרבה יבבות. דמעה אחת שלך עכשיו יכולה להציל אותך מהרבה דמעות. 100 יבבות תדע מה זה יבבה של אמא גויה, על אחת כמה וכמה אמא יהודייה, על אחת כמה וכמה הנחה ושברון לב של יהודי. כותב הרב אליושיב בספרו דברי הגודל, כותב הרב אליושיב, 7 פעמים אומרים למנצח לבני קורח לפני התקיעס. למה? מה זכה קורח? הבנים של קורח מזכירים אותם. כותב רשי, הוא לא מביא את זה, אבל זה רשי שמופיע בתחילת מזמור מ"ב. כותב רשי, כתוב בחז"ל, בשעה שקורח, זה כן כתוב בספר שלו, שכה שמוישה רבינו בא לקורח לנסות לשכנע אותו שלא יצא לרח לויקס. באותו רגע שהגיע מוישה, שאלו הילדים, מה נעשה? נקום לכבודו של מוישה או לא נקום? אם לא נקום, נכבד את אבא. אם נקום בפני מוישה, אנחנו מבזים את אבא, אבל מכבדים את מוישה. וקמו לכבודו של משה רבינו. על זה נאמר, רחש ליבי דבר טוב. ובאותו רגע הקדוש ברוך הוא ביצר להם מקום בגהנום על פי שיטה אחת. רשי כותב שהם פרחו באוויר. אומר רשי, שם הם כיבדו את המזמורים למנצח לבני קורח מזמור. ראיתי בספר אמונה סיתכו שכתוב בפסוק, ובני ישראל נסו לקולם. בני ישראל ברחו, למה? לקולם, כי הם שמעו את הבנים של קורח אומרים למנצח לבני קורח מזמור, ראשי תיבות לקולם. מהשירה של בני קורח כולם ברחו, הם התעשתו ברגע האחרון. כותב הרב אליושיב, אדם שמתעורר לפני תקיע שויפר, תראה מה הרוויחו בני קורח. ברגע האחרון הם התעשתו, זכו לשיר שירים בפני הקדוש ברוך הוא. מי שהתעשת לפני תקיעת שופר, הוא יכול לזכות לנצח נצוחים. עם אלה פני הדברים, אנחנו מסיימים את שנת תשע"א בסייעתא דשמיא. אי אפשר לסיים מבלי להודות לקדוש ברוך הוא, שברוך השם זכינו. דיברנו בשבוע שעבר שמי שלא מכיר טובה לא יכול לקבל. כך אמר רבי שמעון בן נתנאל, איזו חוכם הרוי סנוילד, והצד השני זה לוי ובינו משלם. ברוך השם, יש לנו כוח של ציבור. אנחנו ציבור שיושבים ולומדים ברוך השם שנה שלמה מדי ערב שבת. צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שזכינו על כך, להודות ולבקש, כשם שזכינו בשנה זו, כנזכה בעזר השם, כולנו יחד בבר יוד גופה ונורה מעליה, להשתתף בצוותא בשיעורים, ולהבין ולחדש בחידושו של תוירו, ונזכה השעתא סוף סוף לשמוע קול שופרו של משיח צדקנו, במהרו ביומנו, אמן ואמן.